עושים מלאכה נאמנה וחשובה, וברכת יישר כוח לכרוי ממין קמח אין תורה, הרב מרמורשטיין, שבאמת טורח רבות בזריעה ואחרי זה בחרישה וזריעה והשקיה וגידול החיטים, ואחרי זה לקצור את החיטים ולקחת אותם לתחינה, ואחרי התחינה לנפות את הקמח, ואחרי זה להביא את הקמח כדי שתהיה תורה. זה תהליכים לא פשוטים, והמבין מבין. ובאמת יישר כוח גדול. כל התורה באמת חשוב שיהיה בכל מקום ובכל שעה, והגית בו יומם ולילה, וברוך השם באמת זכות גדולה. יישר כוח. הסיום של מסכת חולין משלב בתוכו חיבור בין שתי מצוות. סיפור שמשלב בין שתי מצוות, הקלה שבקלות והחמורה שבחמורות. המשנה בעצמה אומרת